המלצה יומית. שלום למאזיני המוזיקה הכי טובה ברדיו 88 FM. כאן היוצר והמנהל האומנותי אלי ניסמן. והיום רציתי להמליץ לכם על פסטיבל המוזיקה הקלאסית גבלה, שהתקיים השנה לראשונה גם בישראל ב-16 וה-17 ביולי בתיאטרון ירושלים. פסטיבל ייחודי ונחשב מאוד שנוסד בעיר גבלה באזרבייג'אן ומנוהל אומנותית על ידי המנצח דימיטרי יבלונסקי והפסנתרן האזרי פרד בדבלי. יצירות קלאסיות אהובות של רחמנינוב, ברמס, בטהובן ושומן. חוויה אומנותית קלאסית משובחת. המלצה יומית. ערכה עדנה נתיב גרינברג.